הטבורית, בנק הדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים. התהליך של לקיחת תאים מדם טבורי ושמירתם לצורך שימוש עתידי הוא תהליך מורכב. הוא מתחיל בחדר הלידה, ההפקה מתוך הדם הטבורי, שינוע למעבדה ששם עושים את העיבוד, את הבדיקות, את ההבאה למצב שאפשר לשמור את זה בתוך חנקן נוזלי, ולאחר מכן את ניהול המידע והשימוש במידע, ובסופו של דבר במידת הצורך ההוצאה מתוך המאגר ונתינה לרופא לצורך שימוש. זה תהליך מורכב, התפתחו בעולם מספר שיטות, מספר דיסציפלינות שמתעסקות עם זה, ובסופו של דבר מדינות שונות, ובמיוחד מדינות השוק האירופאי מצד אחד וארצות הברית מצד שני, אימצו שיטות, אימצו מסלולי הסמכה. ומסלולי הסמכה האלה הם מסלולים שאם אתה עומד בהם, אז אתה מבטיח שאתה עומד בסטנדרטים בינלאומיים. טבורית, בנק הדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים.